Wie der Rebbe der Nossi hat gesagt, dass ein Jide machlet geben auf Zdokka als Schum, was in Gashmiss in der Tor bei Ismaisse kein Pesach mehr riefen. Also können geben dem Schum, geöffnet ihm der Rebbe der Ruf ein Zinner Chodosh. Also soll können mit keinem sein Achlatos der Tebe bei Miluo und tun das mit der Simcha und Tuvlivo, wo der Funde verstandig am Egitem kam ein paar mit dem Kocher, כדי אזול קונן עבר גם דם סכום בשמחו ובטוב לבוב. כשאני נסעתי לבים המיש, הרב אמר לי לבנות נר סינגום. הרב נתן לי בקבוק וודקה קטן, ואומר לי שאתה תפגוש את השליח שלי שם, רבי קורף. אז תשתה איתו לחיים, ואני מקווה שיצא מזה דבר גדול. באתי לשם וסיפרתי לו את כל הסיפור, והוא אומר לי, הוא רוצה להכיר אותי, אחד שבונה נר סינגום. שמחתי, בנינו את הנר סינגום, וזה כבר לפני החגים, ואני אומר לאשתי, אוי, בדף של בלפור צברם, את הרבת גזור חודים כיפה וכפליים. אז שוב פעם היא נתנה לי מנה, אתה שואל שאלות על הרבת. היא הייתה נוראה. פתאום באים אליי מבית חולים אוסטיופטיק, שבנו על יד בית אבות, ושואלים אותי אם זה למחירה. אל תשאל כמה פעמים יותר משהו בדה בניין. אז אני כבר נוסע לרבא, לשמחת תורה, אה? מושא זכר זכה דרבא שטר שטייט בהבטחוסי, ובפרט עד הסכום תערוב עם הדין שולחן אורוך, הבנגי צוצדוק יזוג דרבא שטר ובחנוני נו בוזייס. אף על פי ואז בכלל תורזך נזיין דר עניין, פון איס פרום דמי בשטן, mit dem Eisnamen, wie es wird auch gebracht in Schuchen Norrug, heilig jere Dehe und hilche Zdoki in Onheiz, aber ne gehe zu Zdoki, so dämmelte der Eberster nicht nur sie mag sein, die Pchino, wo der Eberster bett sich, ob Chonuni, ob er sei, sein Bett, am es allem Eisprung.